אני משה שחר בסיור ריבונות בשומרון, זה הסיור השני שלי עם תנועת ריבונות, הסיור הראשון היה בבקעת הירדן, באזור מהמם, ואני מסייר איתם בארץ, מכיר את הארץ, נהנה מכל רגע. אני באמת ממליץ לכולם לעשות את זה, אני אישית פעם ראשונה פה לבושתי באזור של אלון מורה, אבל אני חושב שאני לפחות משלים לי כמה דברים שחסרו לי במהלך החיים. ואני מנסה למצוא לעצמי את הפתרונות לארץ ישראל על ידי סיור רגלי. אני צריך לעכל את הכל, צילמתי, ראיתי, שמעתי, ואני צריך פשוט לעכל את הדברים ולראות שוב את המפות ולראות שוב את התמונות שצילמתי ואחרים צילמו. אני חושב שכל אחד צריך לעשות את זה. הבית שלי דרך אגב נמצא ביום טוב, רואים אותו מפה, זה מה שאמר בני קצובר, אני גר בנתניה. אז לעמוד פה ואולי ביום אחר אני אגיע ונראה את הבית. ומהצד השני, בקעת הירדן, אני שירתתי בבקעת הירדן, לכן אני קשור למקום הזה. אני חושב שזה חדש לי, זה חדש לי לראות את הרוחב המאוד מאוד, את המותניים המאוד צרות של המדינה. אני חושב שהייתי עם הנוער הישראלי, הייתי מתחיל בטיולים בימים נוחים, קודם כל בים המלח, באזור של בקעת הירדן, להתחיל משם להתחבר לארץ, ומשם להתחיל למקומות אחרים, להמשיך למקומות אחרים.